סיכום בנקודות לחלק י"ג עמודים 1000 שמ"ז שמ"ח. בשיעור זה למדנו על הטעם לחלוקת השבילים הלבנים שיש בראש לי"ג. נקודה הבאה, את החלוקה אנחנו לומדים ממה שקרה בלבושי מוחין הנקראים נהי דעתיק, שתיקן את הראש דריחנפין לצורך גדלות. נקודה הבאה, נעשה תיקון שכל החוכמה שתתקבל בגדלות של הריחנפין תהיה רק בחינת וק ביחס לאור חוכמה של צמצום א', וזאת תהיה הגדלות והשלמות של עולם הצילות. נקודה הבאה, תיקון זה נקרא הגבהת ראשי יערכין, שגרם לחלוקה של מם ולמד מצד הגדלות, שבחינת המם תהיה בחסדים מכוסים, משובחים, ובחינת הלמד תהיה בחסדים מגולים אבל ממועטים. נקודה הבאה, י"ג שבילים הם כנגד האור, וי"ג נימים, נימין של השערות, הם כנגד אור חוזר של צמצום א' שיצא מראש דאריך. נקודה הבאה, התיקונים הללו מקבעים את צורת ההערה בעולם הצילות כסימנים בראש, שאחר כך יתבטאו בכל ההתפשטות של הריחנפין והפרצופים המלבישים עליו. עד כאן היום, תודה רבה.